בטמן היא אחת הסדרות האהובות עליי. אבל תודה לאל שלא נולדתי בתקופה הזאת. התנהגות סטייל דון דרייפר היא נחלת העבר. מיתוג נגטיבי ורעיל זה פשוט כבר לא הדרך שבה אנחנו עובדים היום. מיתוג שלילי שניזון מחוסר ביטחון ופחדים של אנשים אפילו הוכח כפחות יעיל מתחושות מעצימות וחיוביות. זה פשוט הטבע שלנו. ידעתם למשל שאושר הוא הגורם מספר אחת לאינטראקציות של צרכנים? מחירות? היום כבר יש הרבה מחקרים שמראים שאנחנו, האנשים, רוצים להרגיש שמה שאנחנו קונים או המותגים שאנחנו עוקבים אחריהם מרימים לנו, שהם משפרים לנו את המצב רוח. קחו אותי לדוגמה. אני לגמרי הייתי קונה סלט ממותג שאומר לי שהסלט שלו טעים ברמה משנת חיים. אבל ממש לא הייתי קונה את אותו סלט ממותג שמסביר לי שאני חייב לצרוך כמות מסוימת של ירקות ביום. אנחנו מייצרים סיפורים עם הבנה שסיפור חיובי הוא לא רק יותר אפקטיבי למותג שלכם, זה פשוט הדבר הנכון לעשות. אנחנו באמת מאמינים שערכי מותג, שפה מותגית ומוצרים דיגיטליים מסוגלים לשנות את העולם לטובה.